שימו לב, אם יש לכם תחושה שאוטוטו אנחנו לקראת... סצנה? חוזרים אחורה, שאין כן. חמאה? המחירים עולים. אנחנו תמיד אוהבים להתלונן, אבל... אני באמת לא מוצאת חמאה. אין חמאה. אין חמאה. גם לא חמאה בקופסה. הולנדית. יפה. אז אנחנו פונים לדייוויד סלע מנוסטלגיה אונליין, האיש מפשפש בכל מיני תמונות שנשלחות אליו ומעלה לנו דברים יפים מהעבר כדי להראות לנו שבעבר באמת היה יותר גרוע. אבל להצטלם מצוין. כן, בוקר טוב, מה שלומך? מצוין, מה שלומכם? איך נראו ימי הצנע? רעים, נושכים, עניים, עצובים, אפורים, כל הדברים האלה שמתארים... בואו נחזור כמה שנים אחורה בזמן, לתקופות באמת קצת יותר צנועות פה במדינה. בואו נראה קצת תמונות, ספר לנו מה אנחנו רואים. כן, טוב, זו הייתה תקופה שלמעשה לא היה באוכל, ולכן המדינה נכנסה למשטר של קיצוב, הוקם משרד ממשלתי שנקרא משרד האספקה והקיצוב, כאשר כל מכולת הפכה להיות סוכנת של הממשלה בהיבט שבו כל אדם היה צריך להירשם במכולת. לאחר מכן כל משפחה הייתה מקבלת פנקס של תלושים. המזון הפך להיות שונה לחלוטין, ספר שהיה להיט היסטרי בזמנו שלימד איך לבשל בלי פרודוקטים, או עם... מה זאת אומרת? איך מבשלים בלי פרודוקטים? מרק אבן מכיר? איך מבשלים בלי פרודוקטים? ההקצבה למשפחה הייתה לאדם היה ל-1,600 קלוריות ביום בלבד. הייתה הגדרה מדויקת, הביאו מומחה עולמי שההנחיה שלו הייתה תקציב כמה שאפשר לאכול בלי למות. ואז ההקצבה הייתה חצי לחם לבן אדם, לאחר מכן היה 60 גרם של טירה, של אורז, של קטניות, אבל 75% של גרם בלבד לבשר בחודש. חצי לחם הפך להיות להיט היסטרי, כי היה אפשר לקנות חצי לחם. והפרסומת היא גם לא על טיב או איכות הלחם, לא דובר בכלל על טיב. על העובדה שהוא משביע ונותן כוח. טיב לא היה בכלל בכיוון, היה פשוט להשביע ולגרום לכך שאנשים... הוקם מס כדי לסייע למשפחות שלא יכלו לרכוש אוכל. צריך לזכור, מדינת ישראל הפכה להיות מ-650,000 ל1,300,000, זה היה שר האספקה והקיצור. לא, זה היה שר. כן, הוא באמת היה אדם מאוד חמור ומחמיר, ברנרד ג'וזף או דוב יוסף. דוב יוסף צריך להעביר את הסצנה. קוביות אוקסו. נכון מאוד. זה קוביות אוקסו שהם דימו מרק עוף, הכל היה כאילו. מה זאת אומרת, ממה הקוביות האלה מורכבות? לא ברור ממה. בעיקר מרעל. אבל זה דימה, מיצי למשל. לא היה פירות, אז ייצרו מרק שהיה מזכיר טעם של פירות. זה מפעל שהוקם ממש על הנושא הזה. באותה תקופה חלק גדול מהאוכלוסייה משמעותי, האוכלוסייה גדלה מ-650,000 ל1,300,000 תוך חודשים. גרו במעברות, כך שהם סבלו פי 2, ותמיד היה בקשות לתרומות לאנשים שנמצאים. עוד דוגמה לכאילו, זה היה אבקת חלב. זה לא היה חלב, אבל זה דימה, זה נתן איזושהי תחושה, איזה חוש, איזה מזכיר משהו. רחוק ממטרנה. גדלו ירקות ליד ביתכם, הממשלה ביקשה מהאזרחים כדי לא להיות לחץ על מערכות האספקה. להפוך למשק אוטרקי? בדיוק ככה. זאת אומרת, תנסו לגדל בעצמם, כי אנחנו, הממשלה, לא מסוגלים לספק לכם. לכל, התפתחה אופנה שלמה, לא רק במזון, גם תקצבו את נושא של הריהוט והביגוד וההנהלה. קראו לזה אופנת לכל, זו הייתה אופנה פשוטה. עטה למשל התפתחה מאוד בשנים האלה. מה זה תבליות? ציקוריה. ציקוריה זה היה תחליף לקפה. לא היה מטבע זר, לא היוו קפה. אז דימו בכאילו תבליות שהיית מטיל... ממה מכינים ציקוריה? יש חומרים בלתי ברורים לדעתי עד עצם היום הזה, מין חומרי טעם וריח. וזה יוצר בישראל? יוצר בישראל, בהחלט. חלוקת כרטיסי מזון, כמו שאמר אריה קודם. המכולת הפכה להיות למוסד החשוב ביותר במדינת ישראל. אם היית רב עם בעל המכולת, היית בבעיה גדולה. היית מקבל את החצי הקטן של הלחם. בדיוק. ואבקת ביצים, לא היה ביצים. אחד כל נושא החלבון היה בעייתי, כי לא היה יבוא. גדול. אז יצרו איזושהי אבקה שדימתה ביצים. הכל היה בכאילו, זו הייתה תקופה שנמשכה 4 שנים. אנחנו מתלוננים שאין לנו... שהחמאה ההולנדית... היום אנחנו מפונקים, היום מדברים על זה שהמוצרי מזון עולים, ואולי נחזור תקופת הצנע. בחיים לא נחזור תקופת הצנע. אז היינו משטר סוציאליסטי, מפאי זה היה בסדר שכולם יהיו שווים באוכל. היום אנחנו בעולם אחר לגמרי. שתי וילות ב145 מיליון, אתה לא... שוק שחור היה... שוק שחור לא הספקנו לדבר עליו בהחלט, התפתח שוק שחור שהיה אפשר לקנות מתחת למדף. מי שהיה לו בן דוד או קרוב בקיבוץ, הוא היה אדם מסודר בחיים. ילדי שמנת, הקיבוצניקים, זה היה המטבע הלשון שהתפתח, אז כי אם היית קיבוצניק, היה לך שמנת. כל האחרים סבלו קצת. כל האחרים היו ילדי שמנת חמוצה.